המשפחתיים שנותקו לשתיקה ולבנייה של עתיד לשני העמים. תודה רבה. אני אושר רוזין, אמן של ארתור רוברדר ואח למרדכי ואי שנפל בקרב לטרון הראשון במאי 48. המשפחה היגרה מגרמניה ב-1936, התיישבה במושב ירקונה בגלל המוטיבציה הציונית של הוריי. לאחר מלחמת ששת הימים, התנשקות הכיבוש, הגעתי למסקנה כי איני יכול להסתתר מאחורי התיעוד של אי יכולתי כאדם פרטי להשפיע, ואני חייב להביע עמדותיי בגלוי. פעלתי תחילה בתנועת שלום עכשיו, ואחר כך עם גופים אחרים כמו גוש שלום, שעיו, רבנים לזכויות אדם, וכמובן יוזם הטקס הזה, המבטאים ביתר חדות את עמדותיי ומסייעים לאוכלוסייה הפלסטינית מול התנגלות השלטון והמתנחלים. אני מודה לאלו שכיבדו לי בהדלקת משואה זו. ברצותי גם להודות לרעייתי הדסה ובני משפחתי שעזרו לי בפעילותי. אני מדליק משואה זו לכבודם של כל הנאבקים למען השלום, ארגונים כיחידים, כאן וברחבי עולם. אני מדליק משואה זו לכבודם של כל הפעילים המוכנים והנאלצים לא פעם לשלם מחיר אישי כבד על זכותם להיאבק למען השלום והחירות, סרבני שירות צבאי שאינם מוכנים לבצע פקודות בניגוד למצב מצפונם, אך נכונים לשאת באחריות למעשיהם ועמדותיהם. אני מדליק משואה זו לכבוד אלה הנאבקים על זכותם של אזרחי ישראל הפלסטינים לחיות על האדמות וביישובים בהם גרו משפחותיהם מזה דורות. אני מדליק משואה זו לכבודם של עיתונאים הנאמנים לצו שליחותם ומצפונם לפרסם את הראוי לפרסום, על מנת שנוכל לקיים את חובתנו לדעת מה קורה בסביבתנו הקרובה, ומסרבים להיות עיתונאים איתם משרתי השלטון ומצדיקי עוולותיו. אני מדליק משואה זו לכבודם של משפטנים הנכונים בכל עת להגן על נפגעי עוולות השלטון, ואף להתעמת עם הממסד הביטחוני ומערכת משפט הנותר לקבל אוטומטית טיעונים ביטחוניים. לכל אלה אני מודה כי הם מקיימים את התקווה לעתיד טוב יותר ולחיים בשלום ורווחה לכל עמי האזור. תודה לכולכם. אני שמח להזמין את מתי שמואלו ואת יובל בן עמי, אנשי גרילה תרבות. שמואל אופי, ערב טוב. תודה על ההזמנה, הזמינו אותנו על ידי בחירת הקהל, תודה לכם ולמי שהזמין אותנו, לאיש גבול, לאיש המנוחים, ערב טוב. גרילה תרבות